אז אני ענת, אני מנהלת השותפויות האקדמיות ב-Ment.io, חברה שבאמת עושה, בעצם יש לנו פלטפורמה דיונים דיגיטלית מאוד מתקדמת ומאוד חכמה, היא נמצאת בשימוש כבר של לא מעט אוניברסיטאות ברחבי העולם, בארץ אנחנו שמחים למנות עם הפרטנרים שלנו את אוניברסיטת בן גוריון, את אוניברסיטת בר אילן, בטכניון, יש עוד כל מיני ארגונים אקדמיים נוספים. אז אני אעשה איזושהי הצגה קצרה של מה זה הדבר הזה ולמי הוא מועיל, ואני ממש אשמח שתכתבו שאלות או תשאלו שאלות תוך כדי. עוד מילה רגע עליי, אני מתוקף תפקידי נפגשת עם הרבה מאוד מרצים ברחבי העולם שמשתמשים בפלטפורמה, גם אני בעצמי משתמשת בפלטפורמה, אני מרצה בבינתחומי, אני מרצה מנחות כבר הרבה שנים בכל מיני מוסדות, ואני חושבת שהדבר המעניין בנוגע לדיסקשן בורדס ולפלטפורמה דיונים בכלל, זה שיש כל מיני מטרות שאנחנו רוצים להשיג כשאנחנו עובדים עם פלטפורמה דיונים, כן? אני לא אדם טכנולוגי במיוחד, ולאורך השנים מצאתי את עצמי מחפשת הרבה פלטפורמות דיגיטליות, מרגע שהסטודנטים התחילו להגיע לשיעורים עם הלפטופים, עם הפלאפונים שלהם, עם כל המכשירים הטכנולוגיים שאני מתחרה יחד איתם בעצם על תשומת הלב של הסטודנטים. ואני חושבת שהטריק הוא למצוא את הפלטפורמות שעושות משהו פדגוגי מהותי, כן? שמביאות איזה added value, זה לא רק תחרות על תשומת לב, ויש גם כאלה שהם פשוט תחרות על תשומת לב, אם אני עושה להם תחרות וחידון ודברים כאלה, כאילו, זה תחרות גם במובן שזה תשומת לב, תחרות על תשומת הלב של הסטודנטים, אבל גם תחרות במובן שלפעמים זה דבר שמערב את הכיתה וגורם להם להיות מאוד מאוד engaged במה שקורה. אבל אני חושבת שהטריק הוא באמת העניין שמביא את כולנו להתבונן על טכנולוגיות חדשות, זה עד כמה אני מצליחה להביא ערך פדגוגי לתוך הכיתה, שאיכשהו קשה לי איתו או נעלם לי במהלך תהליך ההוראה. השימוש המרכזי ב-Ment.io הוא שימוש אסינכרוני, הוא שימוש בין שיעורים, ולאורך הקורונה ראינו את הדבר הזה גדל באופן מאוד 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 משמעותי. למה? כי השיעורים עצמם הפכו למשהו לא מאוד יציב, כן? אני כאילו אומרת את זה בזהירות, אבל המעברים האלה מ-face to face, לאונליין, להייבריד, בחזרה לאונליין, גם פה, כן? אני מדברת גם על מה שקורה בעולם, אבל אני בעצמי עברתי עם הקורונה לאונליין, אחרי זה חזרנו, ניסינו לעשות הייבריד, חזרנו לכיתות, חזרנו לאונליין, עכשיו אנחנו שוב מזגזגים בין כל מיני דברים, לפעמים בגלל אירועים שסוגרים את הכבישים ולפעמים בגלל אירועים אחרים, כאילו נהיה משהו יותר אג'ילי בלימוד, ומה ש-Ment.io נותנת לי ונותנת למשתמשים שלנו זה חוט שדרה לקורס. אני מסיימת שיעור עם להגיד לסטודנטים שלי, יש שלושה דיונים שפתוחים עבורכם עד יום לפני השיעור הבא, דונו, ומכאן אנחנו מתחילים, יום לפני השיעור הבא אני נכנסת לתוך הדיון או דיונים, מוציאה תובנות, טעויות, כל מיני שכאלה, ומשלבת אותם בשיעור הבא. כאילו אני גם מגיעה לשיעור הבא עם ידע על מה שהסטודנטים שלי מבינים ומה שהם לא מבינים, ברמה אחרת לגמרי ממה שהיה לי פעם, אוקיי? עכשיו, אמרתי כל מיני דברים, אני אשתף מסך רגע כדי להגיד עוד כמה. אולי הבסיסי ביותר שאני רוצה לומר, הדבר הבסיסי ביותר שאני רוצה להמשיג פה, זה שלמנטריו יש שלוש רמות. יש את רמת הדיון עצמה, כן? הדבר הזה שמאפשר דיון עומק, אתם תכף תראו את זה, ה-AI של מנט מאפשר דיון, זה גם ה-AI אבל גם המון המון דברים אחרים שהם סופר מתקדמים ויפים, תכף תראו אותם, מאפשר adoption פשוט כל כך זריז עד שאני רוצה לומר שהוא לא קיים, ברמת הסטודנטים בטוח, ברמת המרצים לפעמים זה דורש יותר, אבל יש את רמת הדיון, שהיא זו שמשיגה לנו engagement של הסטודנטים, את הדבר החמקמק והכואב הזה, שבו אני רוצה שהסטודנטים ילושו את החומר. מעל הרמה הזו יש רמה של analytics, כן? הן analytics במובן שהמערכת מעודדת analytical skills, תכף אני אראה לכם איך, והן במובן שהיא משקפת לסטודנטים
איפה הם נמצאים, ומה הם, במה הם יכולים להשתפר, איפה המקומות שבהם הם יותר, איפה המקומות שבהם מעניין לראות ולשנות הרגלים, גם את זה תכף אני אראה לכם. והרמה האחרונה והמאוד מאוד פרקטית ופותרת בעיה כואבת ומוכרת מאוד גם, זה רמת הציונים. אני חושבת שזה לא סוד שלתת ציונים על השתתפות, זה אתגר מאוד גדול. וזה אנדרסטייטמנט. ואני אומרת את זה מהמקומות של אפשר לתת ציוני השתתפות על מי מגיע לכיתה. אפשר לתת, וזה נהיה יותר קשה מאז קורונה, כן? אפשר לתת ציוני השתתפות על איך הם מתפקדים בכיתה, ואנחנו עובדים עם אוניברסיטאות כמו הרווארד ואחרות, שיושב TA בכיתה וכותב מה הסטודנטים אומרים כדי לתת להם ציון על השתתפות, כן? כל הדבר הזה נחסך מאיתנו ברגע שהסטודנטים דנים על גבי מנטאיו, כי יש לנו פשוט פרמטרים מאוד מאוד טובים וחזקים למדידה. אני קופצת רגע להראות לכם את הדבר הזה שבעיניי הוא משמעותי. אני חושבת שמה שאנחנו עושים זה להסתכל על מה שחשוב, על ידע שנוצר תוך כדי שיתוף פעולה, על עומק של שיח, על קרדביליות של טיעונים, על כמה הם קליר, וכמובן גם מידת האקטיביטי היא גם דבר מאוד חשוב. מה שאני אשמח לעשות עכשיו זה להזיז את המסך שלי עוד שלב אחד ולהראות לכם את הפלטפורמה עצמה. שאלות לפני שאני מראה את הפלטפורמה? אוקיי, אז הזזתי את המסך כדי לומר, כדי להראות לכם בעצם את הפלטפורמה. אני כן רוצה לומר, מנט available למשתמשים בשתי גרסאות. יש את הגרסה הוויבית, כן? שאפשר לייצר קבוצה על הוויב ואז היא מנותקת מהמערכות הרגילות. זה קורה לפעמים, זה קורה בכל מיני הקשרים, אבל יש את הגרסה היותר נוחה והיותר באמת קלה מאוד מאוד לכל הצדדים, וזה האינטגרציה לתוך המודל, דרך LTI, LTI 1.3, מה שמאפשר לנו גם לסנכרן ציונים בחזרה לתוך המערכות, LTI 1.1, 1.3, כל אוניברסיטה ומה שהיא משתמשת בו. אז הדרך הפשוטה ביותר, יש לי כאן דוגמה שהיא דווקא קנבסית, אבל הפואנטה היא אותה פואנטה, המרצים מוסיפים את מנטאיו בתור external tool ליחידת הלימוד, זה מופיע כקישור, כשסטודנט או סטודנטית לוחצים על הקישור, הם למעשה מגיעים ישירות, לוחצים כאן, ומגיעים ישירות לקבוצה הרלוונטית במנט, כן? אין להם בכלל הרשמה, הכל נעשה מאחורי הקלעים באינטגרציה, באינטגרציה למודל. מרגע שהם בקבוצה, מה הם רואים? הם רואים את שם הקבוצה, כן? ואני בתור מרצה, יש לי כמה קורסים וכמה קורסים שבהם אני משתמשת במנט, ואני יכולה לנווט מפה, לאו דווקא מתוך המעבר בין הקורסים במודל. אני רואה שיש פה 6 דיונים. אני רואה מי פתח את הדיונים, וזה יכול להיות המרצה, וזה יכול להיות הסטודנטים. אני רואה גם מה הסטטוס של הדיון, ואני רואה את השאלה, והכי הכי מעניין בעיניי, אני רואה את היחס בין שאלות להערות. הזכרתי קודם שאחד הדברים שמאוד חשובים לטעמנו זה collaboration, זה שיח שהוא משותף, כי כך נוצר ידע. ולכן אם יש לי 35 סטודנטים בכיתה, אני לא רוצה 35 answers. אני רוצה 4 answers ו-80 comments. ובחדרים אמיתיים שהם לא קבוצת דמו כמו שאני מראה לכם פה, זה הרשיו שאנחנו רואים. מעט תשובות, המון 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 תגובות, והשיח, הפידבק שאנחנו מקבלים כל הזמן זה ש... זה חוויה מהממת לראות עד כמה השיח נכנס לעומק של הדברים. בתוך הדיון עצמו, ממש בכמה מילים, יש את הדיון כפי שהוא מתנהל, אפשר להוסיף תשובה. אנחנו משתמשים, יש לנו גם אפשרויות לקוד סניפטס וללטקס ולאטאצ'מנטס ולהדבקה של כל מה שתוכלו לחשוב עליו. אבל נניח ואני רוצה לקרוא מה אחרים כתבו. אז אני נכנסת לתגובה ואני יכולה להצביע עד כמה אני מסכימה איתה. אני יכולה כסטודנטית לסמן את זה כ-insightful. אני יכולה לשאול, לבקש הבהרה, והכי מעניין, אני יכולה לכתוב טיעון. וכשאני כותבת טיעון, מנט בעצם אומרת לי, תגידי איזה סוג טיעון את כותבת. את רוצה לקרוא תיגר על
על הטענה הזו, את רוצה להסכים, לתמוך בה, מה את רוצה לעשות. וזה פדגוגית מאפשר לסטודנטים לחשוב שנייה מה הם הולכים להגיד, זה לא נכנסתי, כתבתי, הלכתי, ומבחינת consumption של איך אני קוראת מה יש פה, זה מאפשר לי מאוד בקלות להבין עמדות שונות בתוך הדיון. כמרצה, יש לי גם את הכפתור המאוד מאוד חמוד הזה, שמאפשר לי to highlight תשובות מסוימות. עכשיו לא סתם אני עושה highlight וזה מושך את התשומת לב של הסטודנטים, פה יש לי תפריט שכל התכלית שלו זה להקל על הצריכה של הדיון. אחד הכפתורים בו הוא מין top comments כאלה, הדברים המרכזיים שהתרחשו בדיון, התשובה הטובה ביותר, התשובה most debated, הדברים שהם insightful, ותראו שכשאני כמרצה לוחצת על ההיילייט, הצטרף לי פה עוד, עוד רכיב, כן? זאת אומרת שכשהסטודנטים באים אחרי שמשכתי תשומת לב לרכיב הזה, גם אם הם באים לפה, הם יוכלו לנווט ישר לשם. כל הדבר הזה הוא מאפשר לי לנווט למקומות השונים, אוקיי? יש פה עוד כל מיני דברים שמקלים מאוד על חיינו, activity log, סוגי participation, כל הדבר הזה חשוף לכל המשתתפים, כן? לסטודנטים בכללם. יש לי פה עוד כל מיני כלים נורא נורא מגניבים בתוך הדיון, כמו היכולת להודיע הודעה שתצא כאימייל נוטיפיקיישן לכל הסטודנטים, כמו היכולת להודיע הודעה שתצא רק לסטודנט מסוים, כן? כאילו גם זה משהו שאני יכולה לעשות, לא הכל חייב להיות רק בתוך מסגרת הדיון. עוד מילה אחרונה על, על אזור הדיון, דיון חדש מבחינת מנט תמיד נפתח עם שאלה, יש לי אפשרות לאפשר anonymous mode, לקבוע time limit על הדיון שלי. יש לי גם יכולת לשכוח את כל מה שאמרתי לכם עד עכשיו על דיון קולוברטיבי, ולהגיד לסטודנטים שלי, בדיון הספציפי הזה, כולכם צריכים לספק תשובה ייחודית, ורק אז תתחילו לדבר אחד עם השני. כן, גם הדבר הזה קיים. ואחרון חביב, אני תמיד יכולה להכין, כמו שאני מכינה את הסילבוס שלי, אני יכולה להכין את כל השאלות שלי, והם ישמרו לי במצב טיוטה, או שאני יכולה לפרסם לייב. יש מרצים שונים וצרכים שונים, אז הדברים האלה מאפשרים את כל המגוון. זה בהיבט של הדיון. שני דברים נוספים שאני רוצה להראות לכם, זה את רמת האנליטיקס ואת רמת האססמנט, שני המסכים האלה. ברמת האנליטיקס, לכל משתתף ומשתתפת, יש עמוד אישי של תובנות על איך הם מתנהלים. חלק מהתובנות האלה מתכתבות ישירות עם הציון, כן, הם לא רואים ציון, כי אנחנו שומרים על החירות של כל מרצה להחליט בסוף מה יהיה הציון בלי שהמערכת, כאילו, תגיד לסטודנט, לפני שאני אמרתי שהמערכת תגיד לסטודנט כמה הוא הולך לקבל, לא, אנחנו נותנים להם אינדיקציות על איפה הם עומדים, אז יש נתונים שהם ישירות מתכתבים עם הציון, ויש נתונים אחרים שפשוט מאפשרים להם להבין יותר טוב איך הם מתנהלים, כמו עד כמה אני מאוזנת בין הסכמות ואי הסכמות. אם אני בן אדם שכל הזמן מסכים עם אחרים, אני לא בהכרח צריכה לשלם על זה, זה לא צריך להתבטא בציון שלי, אבל זה ממש מעניין לדעת, נכון? או מי הבן אדם שאיתו אני הכי הרבה באינטראקציה. אם זה החברה הכי טובה שלי בכיתה, וואלה, אולי מעניין שאני אדבר עם עוד אנשים בקבוצה, נכון? אז יש פה כל מיני אלמנטים מאוד יפים, אני אשמח להרחיב עליהם את הדיבור אם תרצו, אבל אחרון חביב, שאני רוצה להראות לפני שאני אתן לכם לשאול שאלות, זה הציון. אנחנו בעצם מודדים על חמישה פרמטרים. שניים מהם הם ישירות פרמטרים של engagement, של מעורבות בדיון, וכמה דיונים הסטודנטים השתתפו, וכמה פעולות הם עשו. עד כאן מאוד straight forward, ועדיין מאוד חשוב פדגוגית, כן? שני הפרמטרים הבאים הם החביבים עליי, אחד הוא עד כמה הסטודנטים קראו תשובות של אחרים, כן? שזה כאילו מעניק עומק לשיח שאין, אם אני לא מקשיבה לכם, אלא רק אומרת את מה שלי יש להגיד, זה שיחה מסוג מאוד מסוים, כן? שאני מתרגלת כרגע, unfortunately, אבל אני מקווה שנשנה את זה עוד כמה דקות, וחשוב לא פחות, עם כמה אנשים הייתי בשיח. כאן זה ממש עמדה ערכית, שבה אנחנו אומרים, בניגוד לרשתות החברתיות שמרגילות את האנשים כל הזמן לדבר עם מי שמסכים איתם, אנחנו רוצים את ההפך. ואנחנו מעודדים את ההפך, אנחנו ממש רוצים שאנשים שיש ביניהם מרחק מחשבתי, ידברו אחד עם השני, כי זה מה שיוצר ידע. אחרון חביב, החוזקה של הטיעונים, בעצם המרכיב הזה
מאפשר לנו לתת ציון עד כמה הטיעון היה משמעותי לכלל הקבוצה, אוקיי? החמישה האלה ביחד, אתם רואים שההצעה שלנו זה משקלות שווים, שמסתכמים בציון אחד, שהוא כל החמישה יחד. יש לנו את היכולת, יש לכם את היכולת לשנות, כן? לא להסכים איתי. להגיד, אני רוצה משקלות אחרים, אני גם רוצה בכלל ממוצע אחר, כן? אני תמיד דוחף את הממוצע למעלה, כי המבחן שלי קשה, המטלות שלי קשות, אז אני רוצה שהציון השתתפות יהיה טיפה יותר גבוה, וחשוב לא פחות, יש לי את היכולת להגיד במדויק איזה דיונים אני רוצה שיכנסו לציון, אוקיי? הדיפולט זה כל הדיונים בקבוצה, אבל אני גם יכולה להגיד, אני מעודדת את הסטודנטים שלי לפתוח דיונים, אבל אני רוצה רק למדוד אותם על הדיונים שאני פתחתי. יותר מזה, אני יכולה להגיד, בשבוע אחד אני מודדת אתכם רק על הדיון הזה, או רק על השלושה האלה, וכשאני אעשה סייב, בעצם אני אקבל טבלה שמפולטרת על פי הדיונים שביקשתי. את הטבלה הזו, כמו שהיא, אני יכולה להעביר לגיליון הציונים של המודל. אני גם יכולה להוריד אותה, לעשות לה דאונלואוד, להוסיף לעמודה, לעשות מה שבא לי, אבל זה כבר, כאילו, אני אוהבת מאוד את ה-Sync to Gradebook, הוא מאוד מאוד מועיל ונחמד. אז אני עוצרת רגע כאן כדי לשאול אם יש שאלה. יש לי שאלה. ההנחיות או הפרמטרים שאת קובעת הם ברמת קורס או ברמת מערכת או סלש מוסד? הפרמטרים, הפרמטרים לציון אתה מתכוון? כן, כן. הפרמטרים, אוקיי, זו שאלה מצוינת. אלה חמשת הפרמטרים שהמערכת מנפקת להם ציונים, נכון? עכשיו, כל מרצה, המוסד לא צריך לקבוע בשביל, לתפיסתנו, לא צריך לקבוע בשביל המרצים שלו את הדברים האלה, כן? זאת אומרת, אני בתוך... ברמת מרצה. בדיוק, זה לגמרי ברמת המרצה. הערך המאוד מאוד גדול מבחינתי, זה שלפני שאני מעבירה ציונים, אני יכולה לשחק עם הטבלה עד שאני מרגישה שהיא נכונה ב-100% למה שרציתי לעשות. עכשיו, יש לזה כל מיני מרכיבים. למשל, אני יכולה לראות את כל הפעילות של סטודנט, כן? כאילו, אני לא חייבת רק להסתמך על המספרים, אני יכולה לראות את הכל, אני יכולה לראות גם מה הסטודנטית ראתה לגבי הפעילות של עצמה, אני יכולה לראות ערכים מוחלטים ולא רק את הערכים של הציון. אני בעצם יכולה, כאילו, יש לי פה המון אופציות להבין בצורה הטובה ביותר ממה בנוי הציון, ואם אני שמחה איתו כמו שהוא, או רוצה לשנות אותו. טוב. תודה, זו שאלה חשובה מאוד.